אז הבחור שואל שאלה פשוטה. יש תפיסה שאומרת, עתיד את עצמך לאנשים, יש תפיסה שאומרת, תהיה מי שאתה, ולפעמים שאתה מי שאתה, זה לא מסדר עם אנשים, ולפעמים שאתה עם אנשים, אז אתה לא מי שאתה. בקיצור, יש לנו בעיה. יש לנו שתי תפיסות שנראות כמנוגדות, שכשכל תפיסה שתלך, יש לה חיסרון. עכשיו יש שתי אפשרויות. או שבאמת יש רק את שתי התפיסות האלה, אז נדפקת, או שיש אולי תפיסה שלישית. עכשיו, אם יש רק את שתי התפיסות האלה, ולכל תפיסה יש את החיסרון שלה, אז זה אומר שבאמת נדפקת. כי אם תהיה רק מי שאתה, זה לא טוב. אם תלך עם אנשים, גם זה לא טוב. ומה אני טועה? אני טוען שיש תפיסה שלישית. שאתה יכול להיות גם מי שאתה, וגם ללכת עם אנשים. לשלב. נגיד לשלב, אבל אני טוען... אני אחנית כדי לשלב. כן, השאלה היא באיזה רמה. כי מה שהוא אומר לשלב, הוא מתכוון פעם תזמזם לפה, פעם תזמזם לפה. לא, אני מתכוון תהיה מי שאתה, לא, אני מתכוון תהיה מי שאתה, אני יודע למה... פה ושם תתחשב... זהו, פה ושם. תהיה רוב הזמן בחמים, חלק בקרים. אני אומר לא, אני אומר יש משהו שלישי, שאתה יכול תמיד להיות מי שאתה, רק מי שאתה, ותמיד רק להתחשב באחרים בו זמנית. אוקיי, אני חושב תמיד השתדלתי לעשות את זה, אבל... אני מדבר עוד פעם ברמה הלוגית. יש לך ימין ושמאל, פה יש חיסרון, פה יש חיסרון, מה לעשות? תשובה, יש אופציה שלישית, שאתה יכול להיות גם בימין וגם בשמאל. שניהם. זה לא סותר לך את השני. עכשיו, איך? עכשיו, השאלה שאני שואלת היא זה לא איך, השאלה זה למה את שואלת איך? בואי תרשי בהיגיון, אני שואלת איך אני יכולה להיות פה ושם בו זמנית, נכון? אבל למה את שואלת השאלה הזאת? למה לא? אולי זה אותו דבר? תעצור. כסך השאלות. כי השכל שלך אומר, מה זאת אומרת? אבל להיות פה, פירושו לא להיות שם, ולהיות שם, פירושו לא להיות פה. אני יכול להגיד גם שם, כי עצם המהות של שם, פירושו לא פה. עצם המהות של פה זה לא שם. זה נכון, רבי נחמן אמר בספר, כי מי שהוא יש, מי שהוא ישנו, הוא לא יכול להיות בצפון או בדרום בו זמנית. כי אמרו, מי שרוצה להחכים ידרים, ומי שרוצה להעשיר יצפין, אתה רוצה להיות חכם, שר הדרום, רוצה להיות עשיר, שר הצפון. ואז אמרו, טוב, אם אני רוצה גם להיות עשיר וגם להיות חכם, נדפקת. ולכן מלא אנשים שמתקרבים לרוחניות, רוצים להחכים, ממניעים תוכות עשירים. אתה לא יכול גם לרצות כסף וגם לרצות רוחניות בו זמנית. תחליט, מה אתה רוצה? אתה רוצה עולם הזה או עולם הבא? תבחר. אבל רבי נחמן אומר שזה נכון אצל מי שהוא יש. מי שהוא ישנו, הוא לא יכול להיות ישנו שם ולהיות ישנו כאן. אבל רבי נחמן אומר, אבל מי שהוא איננו, הוא יכול להיות גם שם וגם כאן. ומה זה אומר? בוא נוסיף לזה עוד דבר. אחר כך נסביר גם איך, אבל בוא נסביר עוד דבר. רבי נחמן אומר שיש כאלה שחושבים שהצדיק, במחרות, ככל שהוא יותר צדיק, כך הוא פחות מבין מה שקורה פה. אבל הוא אומר, זה הפוך. כי בן אדם בגשמיות, כשהוא מאוד מבין מה שקורה שם, אז הוא מאוד לא מבין מה שקורה שם. אם נגיד תיקחו דוקטור מומחה עולמי לפיזיקה, זה אומר שכנראה הוא מאוד לא מבין בתחומים אחרים. אתה לא יכול גם להיות ממש מומחה בפיזיקה, וגם ממש להבין בתחומים אחרים. אין אפשרות. אם למדת את הנושא הזה, זה על חשבון זה שלמדת את הנושא אחר. אתה לא יכול גם להיות מומחה בזה, וגם להיות מומחה בשאר הנושאים. אי אפשר. ולכן אנשים חושבים שמישהו שהוא חכם אמיתי, רבי נחמן קורא לזה הצדיק, ככל שהוא נהיה יותר צדיק, אז הוא פחות מבין מה שקורה בעולם, ורבי נחמן לא, זה הפוך. הצדיק, ככל שהוא יותר צדיק, אנחנו מבין יותר טוב את מה שקורה בעולם. למה? כי אצל אנשים גשמיים, אתה לא יכול להיות גם פה וגם שם. אבל הצדיק, ככל שהוא יותר מלמעלה, מה קורה אצלו? הוא יוצא החוצה, ויש לו ראייה יותר רחבה, ראייה יותר רחבה, ראייה יותר רחבה, אז הוא מבין ביותר דברים. כל יום ויום הוא מבין עוד יותר טוב את העולם. כי הוא מסתכל אותו מבחוץ, זה כמו אני מתחק עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. או במילים אחרות, אתה נכנס יותר פנימה, יותר פנימה, יותר פנימה, למהות. אתה יותר במהות, יותר במהות, יותר במהות, אז אתה רואה את הראייה החברה עוד יותר. עכשיו, השאלה נשאלת, זה איך אפשר להיות גם פה וגם שם, בו זמנית, נכון? או במילים אחרות, כל מחשבה ומחשבה שבן אדם חושב, אין בה שלמות. כי כל דבר שאתה חושב עליו, הוא לעולם לא מושלם. אבל מה הפתרון לזה? אם תצליח לחשוב על הדבר, והיפוכו בו זמנית, אם תצליח לחשוב גם על החם וגם על הקר בו זמנית, אז תהיה בשלמות, הגיוני. למה אתה לעולם לא בשלמות? כי בכל דבר אין את ההפך שלו, אבל אם תצליח לחשוב על הדבר ועל ההפך שלו בו זמנית, אז יהיה בשלמות. אבל איך אתה יכול לחשוב על הדבר ועל ההפך שלו? הרי השכל לא נותן לך דבר מפוכו, תשובה, אם תהיה אמיתי, מחרות, אם תהיה אמיתי, אז זה יביא אותך לשחרור מהשכל שאומר לך שזה וזה הפכים. ואז כשאתה תצליח לראות בתודעה שלך, בהבנה שלך,
תצליח לראות את האחד, שדבר ויפוחו זה אחד, זה ייתן לך שגם תוכל להיות פה ושם בו זמנית. כאילו, ככל שאתה משוכנע יותר שיש נפרדות, ככה אתה פחות יכול להיות פה ושם. ככל שאתה יותר מחובר בפרספקטיבה שמסבירה לך שזה אחד, ככה אתה יכול להיות יותר בשני מקומות בו זמנית מנוגדים. הבנו את העניין? בעניין הזה? מה השאלה? נניח, כי אני עוד לא שמה לגמרי שהבנתי את... אולי את שם לגמרי, ואת לא יודעת. לגמרי יכול להיות. אוקיי. אמרתי בחוויה שלי. אולי בחוויה שלך את שם לגמרי, ואת לא יודעת. גם יכול להיות. אוקיי. שאני גם פה וגם פה. עכשיו, אם ניקח שני מקומות וזמנים... כמו לדוגמה, אתה גם באחדות וגם בנפרדות בו זמנית. כן, כמו את... אתה גם את אמא שלי וגם פה, בו זמנית. אותו דבר. אוקיי. עכשיו... לא, זה גם אותו דבר וגם לא אותו דבר. בו זמנית. אוקיי. אז מה השאלה? במקומות של היש, יש אנשים שונים. אוקיי. האנשים השונים... מה השאלה? תגיד השאלה. ולכן... אלו שהם בהרגשת הנפרדות לא אני. כן, מה הייתה? הם לא. האם הם גם חווים אותי... מה זה ינניח? השאלה מה את חושבת שהם חווים אותך, לא מה הם חווים אותך. תשובה, כשתהיה באחדות, מבחינתך גם הם חווים אותך. הבנתי.